خليني الحق شوقي يا با الله يرضى عليك عيني برده سيدي برده. היו בארץ, והוא כן, הוא גם כן ישמע אותך. אתה רוצה להגיד לו משהו למשה סקייר? בכיף, איזה שאלה. דבר, הוא ישמע, הוא שומע אותך. כן, נו, דבר. מה אתה רוצה להגיד לסקייר? סקייר, אוהבים אותך. כן, לא יודע מה להגיד לך. אתה תותח, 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 תותח על סקייר, אוהבים אותך. בגלל כל המחנות שהוא כן, עשה. כן, איזה כיף, איזה כיף. הור הכיף. כן. זה השם המחנה היה. זאת. ואחר כך היית נוסע לאן? אליי. לקליפורניה. לפינג'ן. יאללה. נכון? נכון. ואיזה חרקה היית עושים שם? וואי, וואי, וואי. כן. כי היית פופולרי. אתה אדם מבוקש. האנשים אוהבים אותך. איך, מה נגיד לך? נו. מתגעגע, כן? אה, חושב.